מרק אדיג'ס, פרופסור לניהול והתמחות פתרון קונפליקטים בצורה בונה. יועץ לחברות ברחבי העולם ולכמה ראשי ממשלה. אני מאוד מאוד שמח לשמוע על הדוכנים האלה שאתם מקימים. בואו נדבר על דמוקרטיה. אני רוצה לתרום לכם, אני מקווה, כמה כלים שיעזרו להידברות הזאת להיות פורה. כי זה מה שאני עושה. כשאני מדבר על ניהול שינוי, הצורה הטובה ביותר לנהל שינוי זה על ידי בצורה דמוקרטית. למה? כי בדיקטטורה, הדיקטטור בסופו של דבר יעשה איזושהי שגיאה. כי הוא מנהל את הכל לבד, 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 אני ואפסי לי עוד. ואין אדם שיכול להחליט את כל ההחלטות ותמיד להיות צודק ולא לעשות שגיאה. אפילו אלוהים, כשהביא את המבול, אחרי 40 יום אמר, רגע חבר'ה, עשיתי שגיאה, זה לא יעבוד. הוא מביא את הקשת בענן להזכיר לו, תפסיק, אל תחזור על השגיאה. תשימו לב כמה האלוהים הוא אנושי. אז מי זה הבן אדם שיותר טוב מאלוהים? ולעשות החלטות נכונות צריך צוות משלים. מה זה צוות משלים? סגנונות שונים שעובדים ביחד. אחד רואה את האופק, רואה את התמונה הכללית, מבין מה קורה כאן, רואה את היער, לא את העצים. השני רואה את העצים, רואה את הפרטים. מי צודק? שניהם. איך? לומדים אחד מהשני. זה אומר, זה מה שצריך לעשות. אומר לו, רגע, רגע, תראה מה מתרחש פה, איך נעשה את זה. אבל נעשה את זה ככה, לא נעשה. לומדים יחד. עזר כנגד, כמו בחיי הנישואים. לומדים. עובדים ביחד. לומדים אחד מהשני. מייעצים אחד לשני. זה נקרא סינרגיה. דמוקרטיה זה לא שלטון הרוב על המיעוט. ואחר כך המיעוט נהפך לרוב, ועכשיו הוא שולט על השני, כאחד שולט על השני. חבר'ה, לא לומדים אחד מהשני. בארצות הברית זה נקרא to cross the aisle. זה היה פעם, עכשיו זה כבר נעלם, גם שם פה זה נעלם. לומדים אחד מהשני. מדברים, מדברים, מדברים. מחליפים דעות, מחליפים ידע, ומגיעים לאיזושהי סינרגיה. סינרגיה קורית כאשר יש שוני שעובד ביחד. 2 + 3 זה לא 5, זה 6. איפה נוצר הערך המוסף הזה? למדנו אחד מהשני בתהליך של ההידברות. אבל זה יקרה אך ורק כאשר בין הצדדים יש אמון והערכה הדדיים. מה זה הערכה הדדיים? בוא נתחיל בהערכה. באנגלית זה נקרא mutual respect. לא כבוד הדדי. כבוד הוא יותר מדי מכניסטי. אני פותח לך את הדלת, נותן לך כיסא, מעריך אותך, מדבר אליך יפה. הערכה הדדית. אני מעריך את מה שאתה תורם לי בשוני שלך. כי אני לומד מהשוני. אתה רואה דברים שאני לא ראיתי. אתה קורא בין השורות, אתה רואה את הפרטים, אני לא ראיתי את הפרטים, תודה רבה שאתה מציין לפניי מה הפרטים שאני פספסתי, כדי שלא נעשה החלטה רעה וכולנו נדפק. הערכה הדדית. זה אמנואל קאנט דרך אגב, הוא אמר, מה זה רספקט? להכיר בסוברניטי, undeniable right, סוברניטי של הזולת להיות שונה. אתה לא צריך להיות כמוני. אני מעריך את השוני שבך, כי אני לומד ממך. ואתה מעריך את השוני שבי, כי אתה לומד ממני. אז אנחנו לומדים אחד מהשני, ועושים בגלל זה עושים החלטה יותר טובה. כשדמוקרטיה זה שלטון הרוב על המיעוט, אני קורא לזה דיקטטורה דמוקרטית. מה הסיפור? לא לומדים אחד מהשני, רק רבים. וזה מיישמים את זה לא רק ברמת המדינה, גם בחברה, גם בנישואים וגם ברמת הפרט. בוא נתחיל ברמת הפרט. אם אני לא מעריך את עצמי,
אין לי הערכה עצמית, ואין לי אמון בעצמי. I don't trust myself, אני לא מאמין בעצמי. מה קורה? היות ואנרגיה היא קבועה, אנחנו יודעים את זה מתורת הפיזיקה, אנרגיה היא קבועה, אין פרפטו מובילה. האנרגיה הקבועה הזאת, כאשר אין הערכה ואמון עצמי, כל אנרגיה מתבזזת בין האוזניים. מה אני אעשה? לא, אני לא בטוח, אני לא יודע, אולי כך, לא, אני לא בטוח, אני לא... העיניים שלך לא מסתכלות החוצה, מסתכלות פנימה. אתה לא יכול להצליח, לא בחיי נישואים ולא בקריירה, ואתה גם לא מאושר. זה מה שקוראים בעברית, אתה דפוק. כל האנרגיה שלך מתבזבזת בין האוזניים. אבל כאשר יש לך, אתה מעריך את עצמך, אתה יודע מי אתה, יש לך מה שנקרא חוט שדרה. אני מעריך את עצמי, ואני גם מאמין בעצמי. עכשיו אני מסתכל לחוצה, ואני מוכן להתמודד עם כל הבעיות שיש בחיים. I have it together, זה נקרא באנגלית. וכך אותו בחיי נישואים. תראו לכם נישואים שאין שם לא הערכה ולא אמון הדדי. זה כבר לא נישואים. זה איזושהי פשרה בגלל הילדים. אותו דבר בחברה. עסקית או לא עסקית? אם אין שם תרבות של הערכה ואמון הדדיים, המון אנרגיה שם מתבזבזת. למה הוא אמר, מה הוא אמר, המון, המון, מה, סיפורים וכל, זה לא עובד, חבר'ה. והרבה תורות אומרים, ארגון טוב זה תלוי באנשים שיש שם, לא נכון. תיקח 10 גאונים, כולם גאונים, מה? כל אחד מהם גאון. אבל הם לא סובלים אחד את השני. הם כל הזמן רבים, מתנצחים. איפה כל האנרגיה הולכת? מתבזבזת. כל הגאוניות הזאת לא שווה שום דבר, כי היא לא באה לידי ביטוי. הערך הכי חשוב שיש למערכת, אם זה בן אדם, אם זה נישואים, אם זה חברה, אם זה מדינה, זה התרבות שלה. וזה מה שאין לנו בארץ, חבר'ה. אין לנו את זה בארץ. אין את זה בתרבות היהודית בכלל. כל הזמן מתנצחים, אין, לא מתווכחים, מתנצחים. חס ושלום שאני אסכים איתך. אם אני אסכים איתך, אז אני פרייר, אני לא שווה שום דבר. אני מוכרח לנצח אותך, בגלל זה אני מפסיק אותך באמצע המשפט. אני מוכרח לנצח אותך בוויכוח. ואתה מוכרח לנצח אותי בוויכוח. בגלל זה אני מקבל חררה שאני מסתכל בטלוויזיה הישראלית בחדשות. כל הזמן צועקים, אחד צועק על השני, כולם מדברים באותו הזמן. זה אסון, חבר'ה. גם לדוכנים שלכם אתם קוראים, בוא נדבר. לא, לא, לא. בוא נקשיב. בוא נקשיב אחד לשני. בוא נראה מה יכולים ללמוד אחד מהשני. וגם אותו דבר ברמת המדינה. מה קרה ליוגוסלביה ולמה זה לא קרה בשוויצריה? יוגוסלביה, אולי אתם... צעירים, אתם לא יודעים, אבל ב-91 והמדינה הזאת נעלמה. דרך אגב, שם נולדתי. ליבי כואב כשהמדינה הזאת התפרקה. עכשיו יש קרואטיה ויש סרביה ויש מקדוניה וסלובניה. זה כבר לא אותו דבר. וכולם סובלים. היה להם הרבה יותר טוב לפני זה כשהיו יחד. למה זה התפרק? לא היה לא כבוד, לא הערכה ולא אמון הדדי. במלחמה חתכו לאנשים את הראש ושיחקו עם הראש כדורגל. עד די כך. תראו לעצמכם עד כמה הגיעה השנאה הזאת. ולמה זה לא קרה בשוויצריה? בשוויצריה יש לך את אותם התנאים. צרפתים, איטלקים וגרמנים יחד. זה צריך להיות אסון. זה צריך להיות אסון. כל מלחמת עולם הם אחד בצוואר של השני. יש שם כבוד ואמון הדדי. קנטונים. אתה בקנטון גרמנית, דבר גרמנית. אתה בקנטון צרפתית, דבר צרפתית. כבוד, הערכה, הדדים. ועל זה מבוסס את הכלכלה שלהם. מה זה הבנקים? אמון. מה זה פרמצאוטיקה?
הערכה במה שהם בודקים וגם אימון. מה זה שעונים? שאתה מאמין שהשעון עובד. אין לנו את זה. ולא יהיה לנו דמוקרטיה עד שאנחנו לא נשנה את התרבות. חבר'ה, זה נקודת המוצא. ובואו נתחיל בדוכנים. איך נבנה את האמון וכבוד הדדי? אני אתן לכם איזה שהם כללים. תתחילו ליישם את זה בדוכנים. נורא פשוט. כל התורה שלי, השיטה שלי שלקחה לי 50 שנה לפתח, זה דברים פשוטים. שום אקדמיה, שום קונספטים, יודע מה. פשוט ועובד. מה זה? לא להתפרץ לדברי הזולת. שמה מתחיל. אם אתה מתפרץ לדברי הזולת, אתה לא מעריך אותו. אתה כבר מתנצח. אתה לא מנסה ללמוד, אתה מנסה ללמד. כל אחד מלמד את השני, אף אחד לא לומד שום דבר. הנה איך עושים את זה. דרך אגב, בשביל שזה יעבוד, אתה מוכרח לבוא ולתת גם לזולת שבא לדוכן פיסת נייר ועט. זה הכרחי. למה? כי כשמישהו מדבר ואתה לא מסכים איתו, אתה מקבל המון אנרגיה, ואתה רוצה להגיד לו למה אתה לא מסכים, ואז אתה מתפרץ. כשתשחרר את האנרגיה, יש לך עט, יש לך נייר ותכתוב. אני אהרוג אותו מחר. אוקיי, בסדר, תכתוב. אני לא מסכים איתו, הוא אידיוט, לא חשוב מה. תשחרר את האנרגיה דרך היד, לא דרך הפה. תסתום את הפה ותקשיב. כשהוא גומר לדבר, הוא צריך להעביר אליך את זכות הדיבור. בזה שהוא קורא לך בשם. אז הנה, כשמישהו בא לך לדלפק, לדוכנים האלה, מה שמך? אוקיי, יש לנו כללים, תגיד, שאנחנו עוקבים. קח את הנייר, קח את עט, ושמי יצחק. שמך שמעון. אנחנו לא נתפרץ בדברי הזולת. אני מדבר, אתה לא מפריע לי עד שאני לא גומר. איך תדע אם אני גמרתי? לא כשאני מפסיק לדבר. זו שגיאה. הרבה אנשים חושבים, ברגע שהזולת גמר לדבר, אז הוא גמר לדבר. עכשיו אני אין דוד מדבר. זה לא נכון. הרבה פעמים בן אדם גמר לדבר, אבל הוא ממשיך לדבר בראש. הוא בודק האם מה שהוא אמר רצה להגיד, אולי הוא לא אמר מה שהוא רצה להגיד. הוא לא מקשיב לך, הוא מקשיב לעצמו. הוא כאילו שהוא מריץ את הטייפ מחזרה לראות אם מה שהוא אמר הוא רצה להגיד. ואתה עכשיו מפריע לו להקשיב לעצמו. האדם היחידי בעולם, היחידי בכל העולם, שיודע אם אתה גמרת לדבר, זה אתה. וכשאתה מרגיש שגמרת לדבר, אתה קורא לזולת בשמו, הפרטי. הוא יקרא לך יצחק. עכשיו אתה מדבר. הוא לא מפריע. גמרת לדבר, קרא לו בשם, שמעון. אם אנחנו יושבים בסביב, יש קבוצה מסביב לדלפק שלכם, לדוכן, תשימו אותם בחצי פרסה, אני מעביר תמיד ימינה, לא שמאלה, ימינה, את זכות הדיבור. למה ימינה? כי שמאלה, ככה אנחנו זורעים, ככה אנחנו קוצרים, ככה גם השעון הולך, אתה רואה? שמאלה. זה טבעי. ללכת ימינה זה לא טבעי, וזה מה שאני רוצה. למה? אם אתה הולך עם הטבעי, אולי אתה עדיין חושב, אתה מעביר את הזכות הדיבור, ואתה ממשיך לחשוב. כשאתה צריך להעביר ימינה, אתה צריך כאילו להתעורר שבאמת גמרת. אתה צריך להיות מודע שגמרת. אחרת לא תעביר ימינה, כי זה לא טבעי. ואתה מעביר ימינה, ואומר שמעון. עכשיו שמעון מדבר, ואף אחד לא מפריע. שמעון מעביר הלאה, מעביר הלאה, מעביר הלאה, מעביר הלאה. אנחנו מקשיבים אחד לשני. הלאה. כשאתה מתחיל לדבר, אל תתחיל עם מה אתה לא מסכים. תתחיל עם מה אתה מסכים. אפלטון כבר אמר, אם אנחנו לא מסכימים על שום דבר, אין על מה לדבר. אנחנו לא מסכימים על שום דבר, אז מה אנחנו מדברים בכלל? סתם בזבוז זמן. סתם כאב לב. צריך להיות משהו שאנחנו מסכימים עליו. ועכשיו יש על מה לדבר. על מה אנחנו לא מסכימים. אז אתה מתחיל את השיחה בזה שאתה אומר, אני מסכים
על זה ועל זה ועל זה ועל זה. ועכשיו אני רוצה להוסיף, אל תגיד אני, והנה מאיפה אני לא מסכים. תפסיקו עם המילה הזאת לא מסכים. אני רוצה להוסיף. אנחנו לומדים כאן, לומדים אחד מהשני. המילה להסכים זה הכל התנצחויות. מי כאן מנצח? תפסיקו עם הלנצח. אני מסכים על זה וזה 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 וזה. אבל אני רוצה להוסיף. מפריע לי זה, מפריע לי זה, אני חושב זה, אני חושב זה. יופי, הבא בתור אומר, אני מסכים על זה וזה, אבל אני רוצה להוסיף. מה כאן קורה? אווירה של למידה. למידה. וכל פעם שאתה מתרגש ואתה מתרגז על מישהו שאמר משהו, אל תדבר, אל תפריע, אל תתפרץ, אל תיכנס לדברים שלו בשביל לנצח, להראות לו כמה הוא אידיוט. תכתוב, הוא אידיוט. בסדר, תכתוב, אבל תשתוק. ותלמד אחד מהשני. בואו נתחיל להביא אווירה של לימוד הדדי, של צמיחה הדדית, של סינרגיה, של הקשבה הדדית. הדמוקרטיה מתחילה מסביב לשולחן האוכל בארוחת הבוקר. איך אנחנו מקשיבים אחד לשני? איך אנחנו לומדים אחד מהשני? איך אנחנו מעריכים אחד השני מהתרומה שכל אחד מאיתנו נותן לוויכוח. אני מקווה שזה יעזור. אני הייתי מאוד מבקש שתשלחו לי מה לא עובד, למה לא עובד, כמה אתם חושבים, ותנו לי לתרום מניסיוני של 50 שנה, שאני הצלחתי לעשות שינויים ברמה לאומית, בדברים הכי פשוטים, איך להקשיב, איך ללמוד אחד מהשני. כל טוב. אני מתפלל שזה יעבוד. אני מתפלל, כי בנפשנו זה. בנפשנו זה. רגע. על אימון הדדי. זה דיברנו עד עכשיו על הערכה הדדית. שאתה לא מפריח לזולת ואתה לומד מהזולת. ואתה מעריך מה שזולת תורם. מה בקשר לאמון הדדי? תראו, אם אין אמון הדדי, לא יהיה גם הערכה הדדית. למה? כי אני חושד בך. מה זה אמון הדדי? אמון הדדי קורה כאשר יש זהות אינטרסים. אני מאמין שאכפת לך ממני כמו שאכפת לך מעצמך. עכשיו אני מקשיב לך, כי אני יודע שאתה אכפת לך ממני, ואני אכפת ממך. או, יש לנו זהות אינטרסים. אם אין זהות אינטרסים, אני חושד. ואם אני חושד, כל מה שאתה אומר אני בודק. אני לא לומד, כי אני חושד. אני חושש. כלומר, לפני שיהיה הערכה הדדית צריך להיות אמון הדדי, צריך להיות זהות אינטרסים. בגלל זה אני לא מסכים עם אחד הרבנים שאומר, כבדהו וחשדהו. לא, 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 לא. קודם חשדהו, כבדהו. קודם תבדוק אם אתה חושד או לא. אם אתה חושד, אתה לא תכבד. אבל אם אתה לא חושד, עכשיו אתה מתחיל ללמוד אחד מהשני. על זה אתם לא צריכים לעבוד בדוכנים, על אמון הדדי. למה? כי אני מאמין, אמונה שלמה. שכולם, כולל ביבי וכולל המתנחלים וכולל, כולם, כולם, יש להם מכנה משותף, אינטרס משותף, וזה מה? מדינת ישראל. חשוב לנו, לכולנו, מדינת ישראל. על זה אין לי ספק. אין לי ספק שביבי לא ישן בלילה, דואג למדינת ישראל. הוא עושה את השגיאות בגלל זה שהוא רוצה להישאר בשלטון, הוא עושה כל מיני החלטות שרוסות את המדינה, אבל הכוונות שלו טובות. יש אינטרס משותף. אל תחשדו. כולם באים שם כי הם רוצים הישרדות מדינת ישראל, בהצלחת מדינת ישראל, בסגשוגה של מדינת ישראל, ושם מתחילים. עכשיו בואו נלמד אחד מהשני איך לעשות את זה שזה יהיה יותר טוב. בהצלחה חבר'ה, בהצלחה. ואם משהו לא עובד, אנא, התקשרו אליי, השם שלי, אתם יודעים איך להיית, השם שלי, יצחק זה ICHAK, זה כתוב בסרבית, אני מהיית את זה בסרבית, כי אני בא מיוגוסלביה, ICHAK, יצחק, את אדיזס, ADIZES, תכתבו לי, .com.
אני פה, אני מאוד מאוד רוצה לתרום, ואני מקווה שזה יעבוד. אני מאוד מתפלל שזה יעבוד. בהצלחה.